צהריים טובים, או יותר נכון, ערב טוב. אנחנו שמחים לראות קהל שגודש את האולם. יגיעו כנראה עוד מאחרים שמתקשים למצוא חנייה או שבאיילון פקוק להם, אבל בכל אופן החלטנו להתחיל. רציתי להציג את ניר. ניר יש לו שם משפחה מאוד מסובך, תגיד אותו בקולם. קפלושניק. קפלושניק, והוא מנכ"ל האיגוד, והדברים נעשים בעיבודו ובתמיכתו. ורציתי להציג אותו, כי הוא משתתף כאן פעם ראשונה. באיגוד האינטרנט אנחנו עוסקים בנושא של נגישות לאינטרנט כבר כמעט עשור. זה התחיל עם ההנחיות של ה-WTC, שזה ארגון התקינה הבינלאומי של כל מה שקשור לאינטרנט. יצאו כמעט לפני עשור ההנחיות הראשונות, שהיו כיום, כשאנחנו מסתכלים להן קצת הזויות, למשל הם עשו להשתמש בג'אבסקריפט, וב-2008 יצא WCAG גרסה 2, שאלה הנחיות שכיום נמצאות בתוקף. מכון התקנים אימץ אותם השנה, תקן ישראלי 5568, עם שינויים מסוימים קלים ביחס לתקן המקורי, אבל בגדול השינויים היו קשורים בהעברות של הנחיות מסוימות מ-A ל-A, אבל בגדול זה אותו דבר. למעשה, מאז שנגישות ישראל התחילה להיות פעילה בנושא, אנחנו העברנו אליהם את הדגל, אנחנו תומכים בהם ומסייעים להם, וההרצאה שאילנה תיתן לכם כרגע משקפת למעשה את הלכה למעשה, מה באמת צריך לעשות, מה באמת נדרש. הדברים הם לא מסובכים, הם לא יותר מדי מורכבים, וברור שכיום כשבונים אתר חדש, אם לוקחים את זה בחשבון, אז המלאכה היא יחסית באמת פשוטה. כפי שידוע לכם, גם יש בתכנון להוציא הנחיה מחייבת להנגשת אתרי אינטרנט. מי שעוסק בזה זה הנציבות לשוויון הזדמנויות, שזה מחלקה במשרד המשפטים. התקנות מעוררות לא מעט ויכוחים, ואחרי ההרצאה של אילנה, מי שירצה לשמוע קצת יותר למה הן מעוררות ויכוחים, או אם הן אולי הכל מתאים וטוב, אם יש שם בעיות, אני אשמח שנשאר אחרי ההרצאה, ולמי שמעוניין, אני אתן אינפורמציה נוספת, כי זה נושא חשוב. רציתי כמובן להודות לכל אלה שמארחים אותנו. הרשימה ארוכה, אני עשויה להתבלבל אם אני אחריא אותה, ובמיוחד לגוגל כמובן, אם הביאו מתנות בהפסקה, ולמורד שגם היום ברגע האחרון התגייס, אחרי שהיה לנו משבר קטן, אבל הכל בא מקורו בשלום. אז אילנה בניש, מנגישות ישראל, שלך. האינטרנט מגיע לכולנו.